שנינו עמדו על פירוט הדינים הרבים שבפרשה, דין קורבן עולה, קורבן אשם, קורבן החטאת, קורבן התודה, קורבנות נדבה, קורבנות חובה, וכן על זה הדרך. אבל בעוונות הרבים, רבותיי היקרים, בית המקדש חרב. אין לנו מקום שבו נוכל להתכפר בו על ידי הבאת קורבן. אין לנו כהן שיוכל לכפר עלינו. האם פרשה זו שנשנתה בתורה לא אקטואלית ולא שייכת בדורנו? יש הרבה דינים שבפרשה שלכאורה מה השייכות להיום? אין לנו קורבנות. אנחנו קוראים פרשיות שלמות, מהרה יבנה המקדש, בעזרת השם נזכה להקריב קורבנות. אבל היום איזה קורבן שייך להביא לבורא עולם? אדם רוצה לעשות לכבוד בורא עולם, איך אדם יכול להתנדב לבורא עולם? בזמן המקדש אדם היה רוצה להביא, הולך קונה כבשה, מביא קורבן נדבה לבורא עולם, כבש. היום מה אני אביא לבורא עולם? איזה קורבן ניתן לתת לאלוקים ברוך הוא? רבותיי יקרים, רבותינו בעלי המוסר עמדו על הפסוק, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מה הדגשת הפסוק מכם? אדם כי יקריב קורבן. מה זה אדם כי יקריב מכם קורבן? אמרו רבותינו, עיקר הקורבן שאדם צריך להקריב לבורא עולם זה את עצמו. איך אדם מקריב את עצמו לבורא עולם? איך אדם יכול לבוא לבורא עולם ולהגיד לו, נותן לך את עצמי אליך קורבן, אני נותן לך את עצמי אליך למתנה בורא עולם? הלא לכאורה הדבר אינו נתפס, וכי אדם צריך ללכת לתת את חייו לבורא, אדם צריך למסור את החיים שלו לכבוד האלוקים כדי שיחשב כמקריב קורבן לבורא עולם? רבותיי היקרים, לא כן הדבר. אדם יכול להקריב קורבן לבורא עולם בהרבה דרכים. לא חסרות האפשרויות שאדם נותן את עצמו לאלוקים. דוגמה, אדם שפוגעים בו, אדם שמצערים אותו, אדם שגרמו לו בושה, אדם שמישהו עשה לו עוגמת נפש בפני קהל, ואותו אדם נמצא במצב שהוא יכול לענות, הוא יכול להשיב מנה אחת אפיים, הוא יכול לבוא ולומר איך אתה מעיז ולענות כפי שצריך, והוא מעדיף לשתוק באותו הרגע. זהו קורבן גדול ביותר שיכול האדם להקריב, וגם בימינו אנו. וזהו שאמר הפסוק, אדם כי יקריב מכם. בורא עולם לא חפץ שנביא לו כבשים. בורא עולם אינו צריך פרות ולא תורים ולא תרנגולות, אף על פי שזה לא היה קרב על גבי המזבח התרנגולות. בורא עולם לא חפץ בקורבנות. אומר בורא עולם, מה שאני רוצה זה שאתה תתקרב אליי. עיקר המטרה בהבאת הקורבן הייתה שכשהכהן והלוי היו שואלים את האדם, על מה הבאת? והיה הלוי, הנה משפחת לוי, בזמן המקדש היו הלוויים שואלים, מי אתה? היה אומר, אני פלוני בן פלוני. היה הלוי מתחיל לנגן שיר, היו בקיאים בשיר, בשירה הלוויים, והיה יורד ניגון שהיה קשור לנשמה של אותו היהודי. ואותו היהודי בשעת הקרבת הקורבן היה לפתע מתחיל לבכות, וכולו מצטער. הוא מרגיש איך אותו עכשיו מקריבים לבורא עולם. היה מסתכל על הקורבן ואומר, כך היו צריכים לעשות לי. היה רואה שמפשיטים את אור הקורבן מעלה והיה אומר, כך היו צריכים לעשות לי. וכל תהליך ההקרבה האדם היה מרגיש שזה כפרה עליו. ובזה היה מתכפר לו חטאו, לא בזה שמביאים קורבן, לא בזה שאדם מביא כבשה לבורא עולם, בורא עולם מוחק לו את העוון, וכי אדם יחטא יביא כבש ובזה ייגמר הסיפור ודאי שלו, אלא בזה שהיה רואה מה שנעשה לקורבן ומרגיש כאילו נעשה זה עליו, היה מתכפר לו. אומר בורא עולם, העיקר זה שתרגיש אתה על עצמך שאתה מקריב לי קורבן ונותן לי את עצמך. ולכך רבותם מספרים מעשה. נשמה גדולה הייתה בעולם, נשמתו של האדמו"ר רבי יצחק אייזיק מקליב, האדמו"ר מקליב הראשון בהיסטוריה. יום אחד החוזה מלובלין רואה ברוח הקודש שיש נשמה גדולה בעולם שנמצאת שם באוקראינה, נשמה גדולה שהיא אבודה. אמר, אני רוצה ללכת להציל את אותה הנשמה. הוא מגיע שם לאוקראינה והוא רואה איזה ילד יתום, נער צעיר בגיל 15, רואה אווזים.
שומר על ברווזים, זה התפקיד שלו. והוא יושב למעלה על ראש הגבעה, כל מיני ברווזים מסביבו שהוא שומר עליהם, והוא מתחיל לדבר עם בורא עולם. אומר לו בורא עולם, אבא, כמה שאני אוהב אותך, אתה זיקית אותי לעסוק במלאכה, הנה אני שומר על הברווזים האלה, בזכות זה אני מקבל כמה פרוטות פרנסה, אני הולך הביתה, מפרנסת עם יעל מנה, תודה רבה בורא עולם, תודה רבה שנתת לאנשים האלה שיאמינו בי ויתנו לי לשמור על הברווזים. הרב שומע מקשיב איך הילד כל כך מודה לאלוקים, ואז הילד אומר לבורא עולם, בורא עולם, את האמת אני רוצה להחזיר לך, אם היה לך ברווזים הייתי שומר לך בחינם, אבל אין לך. ואז הילד ככה חושב עם עצמו, אומר אלוקים, באמת אם הייתי יודע להגיד מזמורי תהילים, אם הייתי יודע להגיד תפילות, הייתי אומר לך את כל התהילים כל יום ויום, אבל אני לא למדתי לקרוא, אפילו א' ב' אני לא יודע. ואז הילד הזה נעצר, והוא בצער, הוא רוצה לתת לבורא עולם דבר, רוצה לתת לאלוקים איזה משהו, והוא לא יודע מה. ואז אומר הרב, החוזה מלובלין, הילד הזה לפתע התפרץ. אומר בורא עולם, יש לי משהו. אני הכי טוב בעיר בלעשות סלטות. זה אני הכי טוב בעיר. אני אעשה לכבודך בורא עולם. עכשיו אני אתחיל להתגלגל לכבודך בורא עולם. האדמור, החוזה מלובלין, היה עומד למטה בתחתית הגבעה, והילד התחיל להתגלגל. הוא התגלגל עד שהוא הגיע לזרועותיו הפתוחות של האדמור למטה. אמר לו הרב, אני רואה איזה נשמה יש לך. אני רואה שאתה כל כך רוצה לתת לבורא עולם, ואתה לא יודע מה, היית כבר מוכן לתת את עצמך שהתגלגלת. אתה רוצה לבוא איתי, אני אקח אותך אצלי לישיבה, תימד אצלי תורה. אמר לו, כבוד הרב, תראה, יש לי אמא אלמנה, צריך שמישהו ידאג לה, אני מפרנס אותה בכמה פרוטות, מי יעזור לה? אומר לו, קח אותי לאמא שלך. אומר לו הרב, כמה הוא דואג לך? אני אמלא את חסרונך, מה שצריך אני אתן לך כל שבוע. תני לי את הילד הזה, אני רוצה לגדל אותו, זה נשמה גדולה. וככה נוצר, כך גדל, האדמור מקליב הראשון, רבי יצחק אייזיק מקליב. עד היום החסידות הזאת היא מפורסמת. איך? ילד שרצה לתת לבורא עולם, לא היה לו מה לתת, הוא נתן את עצמו לבורא עולם. אמר, אני אתגלגל בשבילך בורא עולם. רבותיי היקרים, כל אדם יכול להקריב קורבן לאלוקים. אדם שקשה לו לקום בבוקר. והוא יודע שזה חשוב. אולי הוא לא מתפלל במניין, אולי הוא מתפלל במניין יותר מאוחר. אבל רבותינו אמרו, אם אדם זוכה, עכשיו הנץ הוא גם מאוחר. אתם יודעים, הנץ הוא לא כזה מוקדם. יכול להתפלל ב6:30, אתה מתפלל נץ. אדם שבא לבורא עולם ואומר לו, אבא, אתה יודע, אני רוצה לישון, אני אוהב לישון, אבל אני אקריב מעצמי אליך, את השינה שלי אני נותן לך קורבן לבורא עולם. זהו קורבן. זה קורבן שאדם יכול להקריב לבורא עולם גם בימינו. אדם יש לו רצונות, יש לו חשקים, יש לו תאוות, יש לו כל מיני דברים שהוא אוהב לעשות, והוא יודע שזה לא הכי נכון. הוא יודע שעל פי ההלכה זה לא הכי מותר, הוא משחק כל מיני משחקים של קלפים ואימורים וכדומה, זה אסור, אתה יודע שזה אסור, והוא אוהב את זה, זה דבר שהוא אוהב. הוא אומר לבורא העולם, בורא העולם, קשה לי, זה חלק ממני, אני אוהב את הדבר הזה, אני מקריב לך את זה קורבן, אני נותן לך את עצמי, אני מוותר על דברים שאני אוהב בגלל שאתה עשה אותם. זהו קורבן שאדם יכול להקריב לבורא העולם. רבותיי היקרים, ועוד יותר מכך, כל אדם שציערו אותו כמו שאמרנו, כל אדם שפגעו בו, כל אדם ששמע בזיונו ושתק, זה אדם שמקריב קורבן גדול שאין כמותו לבורא עולם. הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עליהם הכתוב אומר ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. בן אדם פגע בך, אתה יכול להחזיר לו מנה אחת הפעם, יש לך מה לומר. אתה יודע שהוא טעה ואתה צדקת ואתה שותק. אין לך קורבן יותר גדול מזה לבורא עולם. רבותיי, אחד מהחכמים הגדולים שהיו בירושלים, צדיק גדול שהיה, לא עליכם, היה חולה במחלת הסוכר. ולאט לאט המצב שלו הלך והידרדר. אחד מבני ירושלים בעיני מעלה משכונת מאה שערים. ויום אחד הוא הולך לבדיקות והרופא אומר לו, תשמע אדוני, המצב שלך מאוד לא טוב, צריך לקטוע לך כמה אצבעות מהרגל. היה לו צער גדול.
החיים שלו הולכים להשתנות, הוא כבר לא יוכל ללכת כרגיל, יהיה לו צער, יהיה לו כאב. אבל הרופא אמר, אני לא, זה לא יהיה מיידי, כמה ימים שנראה איך זה מתפתח, לאיזה כיוון זה הולך, כיוון שיש לך כמה ימים תישאר כאן באשפוז. אותו ערב היה כנס גדול בירושלים שהרב הזה היה מוזמן אליו. הוא אמר לרופא, אני יכול לצאת? הוא אומר לו, בין כך ובין כך, הניתוח לא הולך להיערך מחר ולא מחרתיים. אתה יכול לצאת, אם אתה חוזר בסוף הערב לקהל הבית חולים, אתה יכול לצאת. הלך. הגיע לכנס, עוד לא נכנס לפתע קם עליו איזה אדם, והתחיל לבזות אותו ביזיונות ובושות והכפשות, והוא יהודי מבוגר. הרב שומע ושותק, ומחייך, והוא ממשיך לבזות. הרב לא אמר מילה, התיישב, גמרו את הביזיונות, אמרו לו הרב לדבר, הוא דיבר, חזר לבית חולים. אלה שליוו אותו אמרו לו, כבוד הרב, איך אתה מסוגל? איך יכלת לשתוק? איך לא? לענות לפחות שאז. אמר להם, אתם תראו מעכשיו מהפך. למחרת הרופא עשה לו בדיקה, אומר לו, אני לא יודע מה קורה איתך, אבל אני רואה שאדם מתחיל לחזור לזרום ברוך השם. יש שיפור. אחר כמה ימים הוא השתחרר מהבית חולים. עוד 10 שנים הוא זכה לחיות מתוך בריאות. איך שהוא היה באותו הזמן שקודם לניתוח. אמר לאלה שקרובים אליו, תדעו לכם, כל החיים האלה שקיבלתי עכשיו, זה בזכות הביזיון שהתבזיתי ושתקתי. לפעמים בורא העולם מביא לאדם ביזיון, שהוא ההצלה שלו לחיים. ויש בן אדם שמבעט, לא מוכן לשמוע את הביזיון. ישר עונה, ישר מחזיר, אומר לך בורא העולם, נתתי לך מתנה, חיים, הצלתי לך את החיים, הצלתי לבן שלך את החיים, הצלתי לאשתך, שתוק, אל תענה. נכון, זה קורבן, אבל זה במקום חיים. מי לא היה מוכן? אדם ישר עונה. רבותי הבבא סאלי, עליו השלום, היה לו יהודי קרוב שהיה בא אליו הרבה לבית. יום אחד נכנס אותו יהודי שהיה במקורבים של הבבא סאלי, הוא רק נכנס, הרב צועק להוציא אותו מהבית. איזה בושות. אומר לגבאי, למה? מה עשיתי? אני כל הזמן בן בית כאן. הגבאי אומר לרב, הוא שואל, אומר לו שיצא שלא ידרוך לי בבית. מסכן, התחיל לבכות, צער גדול, בושות, ביזיון. חזר לבית שלו, בוכה. הוא נכנס לבית, אשתו לבנה כסיד. אומר לה, מה קרה? אומרת לו, מן השמיים נס. הקומקום של המים רותחים נפל. הילד היה ליד, ניצל, לא פגע בו טיפה אחת. אומר לה, תגידי לי, מתי זה היה? אומר לה, את השעה, זה היה בדיוק אותו הרגע שהוא קיבל את הביזיון. פעמים הקדוש ברוך הוא, צדיקים יודעים את זה, אנחנו לא יודעים. אבל הקדוש ברוך הוא יודע. לפעמים בן אדם מגיע לו דברים קשים. לפעמים בן אדם מגיע לו מצבים לא נעימים בחיים. אומר בורא עולם, אני אפדה לך את זה בקלות. אני אתן לך בושות, אני אתן לך ביזיונות, תקשיב לי, תשתוק. אם אדם היה יודע כמה בושה וביזיון ממרקים את האדם בעולם הבא, היה רודף אחריהם וקונה אותם בכסף. כך אמר הגאון מווילנה. אמר הגאון מווילנה, כמה שיש בביזיון כוח למחוק ולמרק את האדם מחטאיו. רבותיי, זה מה שהתורה אמרה. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. הקורבן הכי גדול לבורא עולם זה להקריב את עצמך. תוותר, תוותר לבורא עולם. תיתן לבורא עולם דברים שאתה אוהב. תיתן לבורא עולם דברים שאתה רגיל ואתה יודע שהם לא נכונים. זה הדברים שיכולים הכי הרבה לקרב אותך לבורא עולם. כי אם תשימו לב דבר מעניין, שורש המילה קורבן, מה הוא? קוף רש בית. קרב. מצד שני, קרב, קוף רש בית, זה גם קרב. מלחמה. בדרך כלל, כשיש קרב, מה קורה? זה גורם לריחוק. קרב לא מקרב אנשים. כשיש קרב, בדרך כלל מתרחקים. איך כאן המילה קרב, שהיא קוף רש בית, היא גם קרב, לקרב. מצד שני, היא גם קרב, שהיא מרחקת לכאורה. כאן בורא העולם לימד אותנו את היסוד. כשהאדם עושה עם עצמו קרב, הוא נלחם עם עצמו בדברים שהם קשים לו, לא בדברים שהם קלים לו. אדרבה, במה שקשה לך ובמה שלא קל, אתה נלחם, על ידי הקרב אתה מתקרב. איך אדם מתקרב לבורא עולם? בזה שהוא מקריב את עצמו. ככל שאתה מבטר יותר דברים שאתה רגיל אליהם, והם לא הכי נכונים לכבוד בורא עולם, כך אתה מתקרב יותר לבורא עולם.
אדם לא יכול להיות קרוב להשם ולעשות כל מה שהוא רוצה, כל מה שהוא רגיל. זה סותר. זהו אדם כי יקריב מכם. אין לנו בית המקדש. אבל יש לנו את עיקר תכלית הקורבנות, כפי שהיה אז באותו הזמן. שבורא העולם אומר לך, בני, ביתי, אני מבקש ממך קורבן. אני רוצה ממך קורבן. תראה לי מה אתה מוכן לתת בשבילי, אומר בורא העולם. אמרתי לכם כבר כמה וכמה פעמים. כאשר האדם מקריב קורבן לבורא עולם, אין קרוב יותר ממנו לאלוקים. וכמה שאדם יותר מקריב קורבן, הוא יותר קרוב לבורא עולם. קחו לכם את רחל אמנו עליה שלום. הלו, כמה פעמים הזכרנו ונזכיר שוב. רחל אמנו הקריבה את הקורבן הכי גדול שבן אדם יכול להקריב בחיים שלו. אדם נותן את החיים שלו למישהו אחר. הרי הייתה צריכה להתחתן עם יעקב. אם לא עם יעקב, תלך להתחתן עם עשיו. זה היה התוכנית. אחת ליעקב, אחת לעשיו. רחל אמרה, אני מוותרת על הנישואים שלי ליעקב אבינו. אני מוכנה ללכת להתחתן עם עשיו. למה את מקריבה כזה קורבן? איך את מוכנה לוותר על כזה דבר? זה לא רק להקריב את החיים. זה גם להקריב את המשפחה. איזה ילדים כבר יוולדו לך מעשיו? איזה ילדים היו יכולים להיוולד לך מיעקב? היא אמרה, אני מקריבה את הכל. את הכל אני נותן. למה? לא לפגוע באחותי. לא לפגוע. לא שהיא הייתה פוגעת, אלא שלא תיקרם פגיעה לאחותי. תראו כמה אדם צריך להקריב. אני לא פוגע, אבל אם אני אגרם על ידי פגיעה למישהו, גם אתה צריך להיזהר לו לעשות את המעשה. גם אז אתה צריך להקפיד שלא יגרם על ידך פגיעה למישהו אחר. נספר לכם דוגמה. הרב אליהו, הרב שלום שבדרון, אחד מגדולי הדרשנים שהיה בארץ לפני 10-15 שנה, יום אחד הציעו לו איזה עבודה, באיזה ישיבה. הוא הלך לשאול את הרב שלו האם לקבל את אותה עבודה או לא. מה הייתה השאלה? הוא אומר לרב, תראה, העבודה הזאת שמציעים לי, זה באיזה ישיבה שהרב, הראש ישיבה, חלה, הוא לקח חופשה לתקופה מסוימת. הוא עתיד לחזור, זה לא עבודה קבועה, זה עבודה לכמה חודשים. אמר לו הרב, אז מה הבעיה? הרי עכשיו הרב לא נמצא, אז למה לא? אומר לו, אני אגיד לך, אותו הראש ישיבה לא היה מדבר כמו שהרב רבי שלום שבדרון מדבר. הוא אמר לו, אני מפחד שיתרגלו אליי, ואחרי שיתרגלו אליי, כשהרב יחזור, זה יגרום לו פגיעה. אמר לו, אם ככה, אל תיקח את התפקיד. אף על פי שאתה לא פוגע בו. אבל כשאתה תהיה פה תקופה, אחר כך תיגרם פגיעה למישהו אחר על ידך. גם זה בורא עולם לא רוצה. אם יהודי עולה על חשבון יהודי אחר, בורא עולם לא אוהב את זה. שתדעו לכם, רבותיי, יש כזה אחד שהלך והצליח על הנפילה של השני. אחד נפל, הוא מיד נכנס ולקח את העסק, הלך והתפטר, הצליח על חשבון הנפילה של יהודי אחר. בורא עולם לא אוהב את זה. זה אחד מהדברים שגורמים של האדם אין חלק לעולם הבא. מי שחלילה מתכבד בקלונו של חברו. מה זה מתכבד בקלונו של חברו? דוגמה, שאלו איזה מישהו שאלה, הוא לא ידע לענות. חבר שלו שיושב לידו מתפרץ ואומר במקומו. עכשיו, הוא קיבל כבוד. זה שענת התשובה, הוא קיבל כבוד. על חשבון מי? על חשבון החבר שעכשיו היה כאן ליד ולא ידע לענות. אדם שעושה כזה דבר אין לו חלק לעולם הבא. המתכבד בקלונו של חברו. מי שהוא עשה טעות, אל תבוא ותעשה אתה כביכול את המעשה הנכון ויתנו לך תפיחה על השכם על חשבון החבר שנפל. בורא עולם לא אוהב את זה. רבותיי, כשהגאון מוילנה היה ילד צעיר, יום אחד הגננת באה ואמרה לו, אולי תבוא תשחק במשחק הנדנדה, מצד אחד יורד ילד, מצד השני עולה הילד, יורד בצד אחד, השני עולה בצד השני. אמר לה ילד, הוא היה בגיל 5, אומר לה הגננת, זה לא משחק יהודי. אמרה לו, מה זה שייך? משחק יהודי, לא יהודי. נדנדה, ילד עולה, ילד יורד. אמר לה הגננת, אם אני עולה על חשבון שחבר שלי יורד, זה לא משחק יהודי. זה לא יהודי. אם אני אעלה על חשבון שהחבר שלי יורד, אני לא רוצה את המשחק הזה. זה לא משחק יהודי. כמה אנשים רק מנסים איך לטפס על השני. עוד לא נפל, מפילים אותו. למה לא? אפשר, יאללה. אומר בורא עולם, ככה אתה חושב שתצליח בחיים? אומר בורא עולם, אתה צריך להיות קרוב אליי. קרוב אליי זה תקריב את עצמך לכבודי. אמרתי לכם פעם, היה, אני חושב אולי זה גם היה חוזק, כשהוא היה ילד קטן, יום אחד הוא התחיל לקרוא בחומש, בספר תורה, בא לרב, התחיל ללמד אותו. אז הוא הגיע לספר תורה, יש חומשים שבהם כתוב שם השם שתי יודים, יוד ועוד יוד.
אז הילד קרא שתי יהודים, אמר יוד יוד. אמר לו הרב, לא, בני, כשאתה רואה בחומה שתי יהודים, זה שם השם. טוב, המשיך לקרוא, הגיע לסוף הפסוק, הוא ראה שתי נקודות. נקודה זה גם כמו יוד. אז עוד פעם אמר שם השם. אמר לו הרב, לא, פה זה עכשיו סוף פסוק. אומר לו הרב, מה ההבדל? למה קודם אמרת לי שתי יהודים זה שם השם? עכשיו אתה אומר לי שתי יהודים זה סוף פסוק. אמר לו ביידיש, יהודי אומרים ייד, יידים. אומר לו, תראה טוב, כשיש שתי יידים, שתי יהודים אחד ליד השני, אותו גובה, אותו מעמד, זה שם השם. אבל אם אתה תראה שתי יידים, שתי יהודים אחד על השני, זה סוף פסוק. זה כבר בורא עולם. שתי יהודים אחד על השני, יש יואבים, עולים, אחד, למה אתה עלה אחד על השני? אומר לך בורא עולם, תהיה אחד ליד השני, תדאג לשני, תפרגן לשני. זה הייתה רחל אמנו עליה שלום רבותיי. רחל אמרה, אני לא פוגעת באחותי, אבל לאחותי יהיה פגיעה, היא בסוף תצטער, אני מוותרת על כל החיים שלי בשבילה. אמר בורא עולם, כזה מעשה אני לא שוכח לדורות עולם. בזה נסיים רבותיי. יום בא, עם ישראל יצא לגלות, כולנו היינו שם בבבל, עם ישראל באותו הזמן, כמה צער, הנערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכנו את ציון. אברהם אבינו בא לבורא עולם, אומר לו, בורא עולם, תראה את עם ישראל, תראה איזה צער, תראה איזה כאב, כמה הרוגים. אומר לו, בורא עולם, אברהם בני, אני לא יכול לעזור לך. עם ישראל שמו פסל בקודש הקודשים, איך אני אסלח להם? הכניסו פסל להיכל. יהודי שיקח עבודה זרה, יכניס לתוך ההיכל עם הספר תורה, אתה יכול לסלוח לו? הלך אברהם אבינו. מגיע יצחק, תולש את שיער ראשו, מורט את שיער זקנו, אבא, תגאל את עם ישראל. אומר לו, למה? תראה איזה צער, כמה הרוגים, כמה דם. אומר לו, בורא עולם, הכניסו פסל לקודש הקודשים, ביעקב, במשה רבנו, כולם בורא עולם דחה אותם. אהרון, שמואל הנביא, שרה אימנו, רבקה, כולם בורא עולם דחה אותם. רק אחת בורא עולם לא יכל לשלוח אותה. הגיעה רחל בוכה, אומר לה בורא עולם, מה יש לך ביתי, למה את בוכה? אומרת לו, אבא, תראה את הילדים שלי, תראה את עם ישראל, תראה איזה בושה, איזה צער. אומר לה בורא עולם, אבל הם הכניסו פסל לקודש הקודשים. הכניסו צרתי לביתי. אומרת לו רחל, אבא, אתה בורא עולם, הם הכניסו לך בובה לקודש הקודשים, אני בשר ודם, ויתרתי והכנסתי צרתי לביתי, הבאתי הביתה צרה שיהיה לי ניסיון כל החיים, ואני סבלתי את זה, אז אתה בורא עולם לא תסבול. אמר לה בורא עולם רחל, מנעי קולך מבכי, ועינייך מן דמעה, תהיה שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולה. בורא עולם לא יכול להגיד לה לא. כשבן אדם מוותר, בורא עולם לא יכול להגיד לו לא. צריך לזכור, כשאדם פגע בך, כשאדם צייר אותך, אם אתה יודע לשתוק, ואתה באותו רגע מבקש מבורא עולם, בורא עולם לא יכול להגיד לך לא. כי אתה אומר לבורא עולם, אני הייתי צריך לענות לו. הנה, מגיע שנענה לו, ואני לא עונה לו. אם הוא שמגיע שאני אענה לו, אני לא עניתי לו. סימן שעשיתי לפני משורת הדין. גם אתה, בורא עולם, תעשה איתי לפני משורת הדין. ובורא עולם נותן לבן אדם מה שהוא מבקש. זהו שאמרה התורה. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אומר בורא עולם, הקורבן הכי גדול, תקריב את עצמך. את הקושי שלך, את הכאב שלך, תקריב לבורא עולם. ובזה אדם זוכה להתקרב באמת לאלוקים. איך זה קשור למשה רבנו? רציתי לסיים, אבל ברוך השם. עד כאן יהיה רצון שהדברים יהיו לעילוי נשמת המנוח מאיר חיים ורחל. רוח אדוני תניחנו בגן עדן ויעמוד ממרום ויבקש רחמים על בניו, על בני ביתו, על נכדיו, ועל כל בני זו הקהילה הזו, ועל כל בני ישראל בכל אתר ואתר. שיחיש בורא עולם לגואלנו, וישלח את משיחו, ויבנה את בית מקדשו, ונזכה לראות בגאולת עולמים, ויתקיים בנו כפי שנתקיים באבותינו, ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים אמה בשונאיהם, אמן כן יהי רצון. אני רוצה להודות לכבוד הרב סבן על הדברים היפים שממש, זה דברים שנכנסים ללב, היוצאים מן הלב,